אבל את האוטפוט אתה מקבל גם לפי, גם לפי ניתוח של קצב דיבור, כל הדברים האלה. הבנתי. אבל לכאורה, למה אתה שואל בעצם? זה לא ברור מאליו? לא ברור מאליו שמישהו צועק עליך, אומר לך משהו בנחת, זה שונה? את אותו מילים. לא, אבל תראה, אם אתה מדבר לא בטון של צעקות, תראה, יש את המקרים הקיצוניים, שאתה יודע ואתה שומע אותו צועק. זה מקרים קיצוניים? כן, למשל, בן אדם קיצוני. זה מקרים קיצוניים? כן, בן אדם צועק. באמת? אולי הם לא קיצוניים? קיצוניים ביחס לאותו אדם. אולי הם לא קיצוניים ביחס לאותו אדם? הם קיצוניים. אולי הם לא קיצוניים. אולי לא, אבל אם אני... אז למה אתה אומר שהם קיצוניים? במהלך השיחה יש עליות רגילות. אבל למה אתה אמרת שהם קיצוניים? אז כיוונתי לנסח את זה. קיצוניים במהלך השיחה של... אולי הם לא קיצוניים במהלך השיחה, אולי הם טבעיים. ככה זה נראה. אה? מה שנראה לי קיצוני. אה, יפה. אני לא מצליח כל פעם לתקן. כן, אתה שוכח את זה. שוכח את הקידומת. בוא נגיד שמקרים... אם היית דברים שנראים לי קיצוניים, כן? אוקיי, דברים שנראים לי קיצוניים, אז אני יכול להגיד, טוב, הוא צועק עכשיו, הוא כועס. אבל אם זה שיחה פחות או יותר שקטה, פחות או יותר, אז יש כל מיני עצירות, בחירת מילים וכו'. הייתה לי פשוט שיחה כזו עם אדם, שעתיים, אתה בטח יודע מה אני מדבר. נכון. ויש לי את כל ההקלטה, ואני כמובן למודע, וצריך לשבת לראות שם, לחפור שם. וזה שאלתי. טוב, אגב, אם אני יכול להתייחס למה ששמת במה ששלחת לי וזה, חסר שם דוגמאות. זה הניתוח של דוגמאות. כן, אבל לא... רגע, רגע, חסר דוגמאות? לי נראה שחסר דוגמאות במאמר הזה. לך? לי זה נראה, כן, וזה מאוד יכול לעזור, אם אתה תיתן דוגמה, לאו דווקא... קודם כל, אתה לא קראת את כולו. לא קראת שלא קראת את כולו, כי יש בה הרבה דוגמאות. קראתי שלושת רבעים. לא קראת שלושת רבעים. למה זה שלושת רבעים ממנו? זה ארוך ארוך ארוך, איך קראת שלושת רבעים? הערכה שלי, הערכה שלי. אתה זו כבר הערכה. כן, אני אגיד לך למה, כשאני מסתכל באינטרנט, אז אני רואה איפה הסמן נמצא, אז הוא כבר... שלושת רבעי או שליש? שלושת רבעי. עכשיו, אני לא יודע אם זה כמה חלקים, אני לא יודע, מה ששלחת לי, לינק אחד, הוכנסתי, התחלתי לקרוא. אה, לא, תקשיב, האחד הזה, הוא התפצל לתשעה, כי אתה לא הורדת אותו בזמן הנכון. זה עוד תשעה חלקים משם, וכל חלק זה, אתה קראת את השלושת רבעי מהחלק הראשון. קודם כל זה גדול, זה אדיר. אתה בטוח? בעיניי. סתם, דברים טובים, אתה לא צריך להגיד בעיניי. אבל תזכור. זה משהו, זה משהו לא רגיל. אבל לי היו חסרות דוגמאות שאתה נותן כל מיני קומבינציות כאלו, אבל אפשר לתת, לדעתי, אם אתה תרשי. אבל לא רציתי לתת דוגמאות כי זה כאילו פרסונלי, אתה מבין? לא, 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 בלי קשר. צריך להמציא דוגמאות, בסדר, מישהו צריך לכתוב את המאמר וגם צריך להמציא דוגמאות, נכון? אז תמציא את הדוגמאות. שזה משלם לך. הרבה כסף. זה היה מאוד עוזר. עוזר? זה היה מאוד עוזר. למי זה היה עוזר? לי זה היה מאוד עוזר. אוקיי, אוקיי. אולי זאת המטרה, שזה לא יעזור לך. אולי זה הקטע, לתת לך את זה, ושתחשוב שזה רוצה לעזור לך, ושזה לא עזור לך. תראה, אני אסביר לך מה הבעיה בדוגמאות. הבעיה היא שאם אתה לא מבין את זה בצורה... דוגמה יכולה לעזור לך, אבל אם אתה לא מבין את זה בצורה מופשטת, אחר כך יהיה לך קשה להלביש את זה על הדוגמה שלך. כאילו, אתה יכול לקבל דוגמאות, אבל אחר כך אתה בזמן אמת לא בטוח תדע ליישם את זה. הדוגמה הכי טובה זה לקחת סיטואציה שלך ולהגיד איפה את זה אני עושה בסיטואציה שלי. או לקחת סיטואציה שקרתה ולהגיד איפה זה קרה בסיטואציה, זה הכי טוב. כי אם אני סתם אתן לך דוגמאות, יכול לתת לך 100 דוגמאות, אז אני אשלח אותך לפעולה ואתה לא תדע איך לפעול. הבנתי. כי אתה לא ראית את זה מספיק מופשט. יכול להיות, אבל אני אתן לך איזושהי הערכה שלי. הדוגמאות שאתה תיתן, אוקיי, נניח שאתה תמציא דוגמאות. ישנם מילות קישור, אני מעריך, שתהיינה מילות קישור שהם יחזרו בכל קומבינציה.
אבל יש שם דוגמאות, אתה רוצה שאני אראה לך דוגמאות? יש. יש דוגמאות לניסוחים, דוגמאות לפה, דוגמאות לשם. כמעט בכל פסקה יש שם דוגמה. לא, זה לא גם לא נכון, כמעט בכל פסקה יש איזה דוגמה. אז כשאתה מתכוון, תן דוגמאות, אתה מתכוון למשהו אחר. אתה מתכוון, תן דוגמאות מה אני צריך לעשות במקרה הספציפי שלי. לא, אתה לא יודע. דוגמאות מה... יש, בדיוק, אבל אני לא יודע. דוגמאות יש, כל פסקה, אני אראה לך אחת משתי פסקאות לפחות, יש לך שם איזה דוגמה. כתוב לך, תגיד לו ככה וככה, מה אתה רוצה? כאילו, מה מעבר לזה אפשר להגיד לך? אני אבדוק זאת שנית. אבל לא, אז למה בכל זאת אמרת שחסר לך דוגמאות? כי היה זה קטע שקראתי, והיה שם איזשהו קטע ארוך, שלא ברור, לא הבנתי. יש דברים, תראה, יש דברים שמורכבים, וצריך לקחות אותם כמה פעמים. יש דברים פשוטים, יש טריקים פשוטים. תגיד לו ככה, הוא יחשוב ככה, תגיד לו ככה, הוא יחשוב ככה. ויש בשחמט מהלכים שזה יותר מורכב. אתה עושה שלושה צעדים מפה, שלושה משם, ואז משם. אתה מבין? אז זה מורכב יותר, אז צריך רגע להבין, רגע, מה עומד מאחורה, מה המשמעות, למה כשאני אגיד לו ככה, הוא יגיד ככה. יש תהליכים יותר מורכבים, וצריך באמת לקרוא אותם כמה פעמים, להבין אותם. אז מה באת להגיד על זה בעצם? על המאמר או על השאלה משאלה? לא, מה שבאת להגיד, פתאום הכנסת את המאמר הזה, איך הכנסת אותו? דרך אגב. אוקיי, אז בוא נחזור לשאלה, בוא נחזור לשאלה. למה אמרתי את זה? לא משנה, אז סגור לך הנושא? מבחינתי כן, סגור. מה אתה רצית להגיד על הנושא הזה? רציתי להגיד כן, על הנושא הזה... הקטע לפגוש מישהו ולהתנהל איתו בתוך חשיבה שלמדתי אותה או הנחיתי דרכה היא לפי דעתי לא מוצדקת בשטח כי הסיטואציה כל הזמן משתנה. לא משנה כמה תלמד בהנחיה שאתה צריך לעשות ככה וככה בשדה הקרב, יבוא הפתעה מסוימת שאתה כל מה שלמד זה לא זה. אני שואל את השאלה אם מתי שאני מנהל דו שיח עם אדם אם אני לוקח פסק זמן כדי לפרשן אותו ולא לענות לו מיד. כי אם אני מנהל דו שיח שוטף... אתה יודע מה יקרה בזמן שתיקח פסק זמן? אז עכשיו יש בעיה. אם הכתוב בדרך אליך, ואתה לקח את הפסק זמן לבדוק מה לעשות. יפה. אז מה זה אומר? שאם אני בא לנהל מישהו דו שיח, אני בא לנהל דו שיח בספונטניות שמעולה. אז אין לי מצב נתיחה. בשביל להגיע למצב נתיחה מקסימלית באותו רגע, אני צריך כמה שניות הפוגה בשביל... להעביר ממשפט למשפט כדי לפרשן את זה. וגם אז לא בטוח שזה יעבוד. וגם זה לא בטוח שזה יעבוד. אז זה אומר שהכל בטיב הסיטואציה. איך הסיטואציה גם נמצא בה. כמה אתה בעצמך... אם אתה נגיד לומד אומנות לחימה נניח. למדתי. נגיד, ברור לך נגיד, תעשה איזה תרגיל, וזה תרגיל מורכב. אוקיי. עכשיו, איך אני יכול בשטח אינסטינקטיבית לעשות את זה? איך אני אעשה את זה? אבל אתה עושה את זה כל כך הרבה פעמים, שאוטומטית כשקורה משהו אתה פועל לפי זה. אין לי בעיה עם התרגילים שלמדת במשך 30 שנה בקראטה לעשות. אותו דבר, תלמד פה 30 שנה ותלמד. אז אני אומר שהסיטואציה יכולה להביא אותי לסוג מצב שהתרגילים האלה לא מספיקים לי, כי באה סיטואציה אחרת לחלוטין. אז זה אומר, אוקיי, יש לי משהו, אבל הוא לא בדיוק טוב לעשות את הסיטואציה. בכל המפגשים שאנחנו פוגשים את האנשים בדו שיח, או בכל מצב, הוא סיטואציה בפני עצמה. אז אתה לא יכול... טוב, מה האמת? בוא, מה התשובה? תהיה את התשובה. מה האמת? האמת היא כזאת. תהייתי, האמת היא כזאת. יכול להיות מצב שתתקל בסיטואציה שלא תדע איך לפעול. וטוב שכך. למה וטוב שכך? למה וטוב שכך? כי אם אתה תמיד תדע איך לפעול, כבר לא יהיה משמעות לחיים. אם כל דבר שהיה קורה, היית יודע מה לעשות, ופותר בשנייה אחת הבעיה, אז נגמר. בזכות זה שיש מצבים שאתה לא יודע, אז אתה מתחיל להתאמץ. מה להגיד, אני אגיד ככה, אני אגיד לך, ואז יש את הדינמיקה, זה דבר ראשון. אין בזה מוחלט. עכשיו, מצד שני, יש את התשובה, יש כמה תשובות לזה. זו התשובה הראשונה. התשובה השנייה היא כזאת. לא משנה מה קורה לך בקרב, זה עדיין פועל לפי אותם חוקים. לפי חוקי הפיזיקה זה פועל. אוקיי? כאילו חוקי הפיזיקה לא משתנים. מה שמשתנה... זה הצורה שהם באים לידי ביטוי בקרב. עכשיו, מה זה אומר? חוקי, אם אתה נגיד היית יודע איך המוח של בן אדם עובד את החוקים הבסיסיים, החוקים האלה לא משתנים, לא משנה מי אתה מדבר, על מה אתה מדבר, זה אותו דבר. אתה צריך לדעת להתאים את המקרה לחוק. אבל יש חוקים מסוימים
שאין לה חוקים, וזהו, ואין מעבר לזה. שהם לא משתנים אף פעם. לא משתנים אף פעם. יש משחקים מסוימים, לדוגמה. לדוגמה, נגיד, אם תדחוף מישהו יותר מדי לצד מסוים, הוא פתאום מתחיל לחשוב אחרת. נגיד, אם נגיד מישהו נגיד רוצה כסף נניח, ותגיד לו, אין בה, אתה רוצה כסף? אז תעבוד קשה, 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 קשה בשביל הכסף. וחזור, אבל לא רוצה כסף. זה חוקים, זה דברים שהם תמיד עובדים, זה אין פה מה להסתבך. בוא נגיד, בן אדם רוצה להרגיש טוב, אם תגרום לו להרגיש טוב, הוא ייתן בך אמון. יש חוקים בסיסיים שהם תמיד נכונים. שנייה, שהם תמיד נכונים. גם זה לדוגמה, מה שאמרתי עכשיו השני זה לא כל כך נכון, אבל שנייה, יש חוקים שהם תמיד נכונים. עכשיו, איך יכול להיות שיש חוקים שהם משתנים? המקרים הפרטיים של החוקים משתנים. זאת אומרת, החוקי הבסיס לא משתנים. המימוש שלהם הוא משתנה. עכשיו, אם אתה נגיד היית הולך ללמוד נגיד איזה קורס, נגיד NLP, שכנוע משהו כזה, אז מלמדים אותך חוקים. למה החוקים האלה לא טובים? כי הם טובים במקרים מסוימים, במקרים אחרים לא טובים. עד כדי כך, שיש נגיד מישהו לימדו אותו משהו באיזה קורס NLP, ועכשיו הוא נגיד בא למכור, והוא פשוט כמו חמור חוזר על השיטה הזאת. אבל זו סיטואציה שצריך לעשות אחרת, זה לא סיטואציה, וזה לא מצליח לו. אז הוא מתקשר אליי, שאני אסביר לו, אני אומר, תקשיב, ולא עושים הפוך. הוא אומר לי, לא, אבל לימדו אותי שם לעשות ככה, אמרתי, לימדו לך שם לעשות ככה, במקרים מסוימים. אלא מה, אלא מה, ששם לימדו אותו מה לעשות, לא לימדו אותו למה לעשות את זה, לא לימדו אותו למה לעשות את זה, ומתי לא לעשות את זה. לא לימדו אותו למה לעשות, ומתי לעשות, ומתי לא לעשות. עכשיו, אני לדוגמה, כשאני מסביר למישהו, נגיד איך לשכנע, תמיד אני מסביר על כל שיטת שכנוע, מה היתרונות שלה ומה החסרונות שלה. אני מסביר לך גם מתי לא לעשות אותה. לא רק מתי לעשות, כאילו אני מסביר לך את החוק, מסביר לך, תקשיב, אם זה ככה תעשה ככה, ואם זה ככה תעשה הפוך. עכשיו, אם אתה מבין את זה עכשיו בזמן אמת, רק צריך לזהות את הסיטואציה. עוד פעם אני מסביר, אם אתה פועל לפי מנטרות, יכול להיות הרבה מצבים שאתה רואה, מה המנטרה, מה צריך להגיד, לא יודע. אבל אם אתה מבין את העקרונות, אין הרבה מה לטעות. דבר נוסף, יש גם כן, זה כמו בשחמט, יש מהלכים, יש כאילו, נגיד בשחמט, איך נגיד שעכשיו אתה נגיד תשחק שחמט, לדוגמה, מישהו יעשה מהלך, אתה צריך להתחיל לחשוב מה לעשות, איך לעשות, מה זה אומר וזה, אבל נגיד אם אתה אלוף עולם בשחמט, אם אתה כאילו בדרגים המבואים, אתה כמעט לא חושב, אתה משחק צ'ק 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 צ'ק. עכשיו, מאיפה אתה יודע לשחק? במשחקים הפשוטים אתה משחק מהר, איך אתה משחק? כי אתה כבר זוכר אוטומטית תבניות, זה כאילו אתה נזכר, אתה כאילו רואה איזה מקרה, אתה כאילו אתה נזכר באיזה משחק אחר, ואתה אומר, טוב, שמה עושים ככה, פה עושים ככה, טוב, אם זה נעשה ככה. אז כאילו דברים בסיסיים. עכשיו, מה אני בא להגיד? שרוב המקרים שאתה נתקל בהם בחיים הם מקרים בסיסיים. ביום יום, רוב האנשים שאתה איתם בדינמיקה, ואתה נגיד רוצה לשכנע אותם במשהו, זה לא... שיש לך פה איזה דברים שאתה לא צריך לשכנע קיר. אתה רוב האנשים זה דברים בסיסיים. עכשיו, אם אתה מכיר את השיטות הבסיסיות, יש דברים שהם תמיד עובדים. הוא אומר לך ככה אוטומטית, אתה אומר ככה. הוא אומר ככה אוטומטית, תגיד ככה. יש דברים שהם כאילו אינסטינקטיביים כאלה. עכשיו, אם אתה לומד את הבסיס, את הבסיס של הדברים, ואתה מבין אותו על בוריו, ואתה גם מבין את הטכניקות הבסיסיות שחוזרות על עצמם, יש המון דברים שחוזרים לעצמם כל פעם בצורה אחרת. אם אתה מבין את הדברים הבסיסיים, אז אתה מתנהל יותר... כן, עכשיו אם אתה תתחיל לחשוב בזמן אמת, אז פספסת את הלך המשחק. כי אתה צריך להיות שוטף, אתה צריך תוך כדי דיבור, לשים לב, אמרתי ככה, אמרתי ככה, הוא חושב ככה, הוא יגיב ככה, בתוך במילים. זה בעצם? זה ה-NLP המסורתי בעצם? זה NLP מסורתי או שזה איזושהי טכניקה שאתה פיתחת? זה NLP מסורתי. לדוגמה אני יכול לראות במקורות אחרים. אתה לא יכול לראות את זה בשום מקום. מה זה NLP? NLP זה מילה שהמציאו אותה כדי לתאר תהליך של תכנות מחשבות. גם בנושאים של שכנוע האנשים. בסדר? אבל זה לא שזה באמת תכלית הכל. ה-NLP הזה הוא לא כאילו באמת השלמות של ההבנה. זה סתם, זה רק מילה, אין לזה... אם אתה רוצה לדעת לשכנע, אתה צריך לדעת למה מישהו חושב את מה שהוא חושב.
כדי להיות מסוגל לשכנע מישהו, שלב ראשון אתה צריך להיכנס לתוך המוח שלו, למה הוא חושב את זה? עד המאה, שאתה באמת מבין למה הוא חושב את זה, עם כל האפשרויות למה הוא חושב את זה. ברמה הפילוסופית אתה צריך להיות אלוהים כדי להבין למה, כדי לשכנע מישהו, אתה צריך להבין את המוח שלו. אתה צריך להבין את הרצונות שלו, את איך עובד הרצונות, איך עובד הרגשות, איך עובד הפחדים, איך עובד האמונות. אם יש לו אמונה, איך מחלישים אותה. אם יש לו משהו שהוא לא מאמין, איך מחזקים את האמונה. אתה מבין? וזה עבודה. עכשיו, זה בדיוק כמוך. זאת אומרת, אם אתה תבדוק על עצמך, למה אני חושב ככה, למה אני אומר ככה, למה אני רוצה ככה על עצמך, אז אתה יכול אחר כך להוציא את זה על מישהו אחר. אתה מבין? מה אתה מבין? אני מבין שבעצם, אם אני מצליח לשכנע את עצמי... לא, לא אמרתי לשכנע את עצמך. אמרתי שלב ראשון להבין את עצמך. קודם כל, כל מחשבה שאתה חושב, למה חשבתי ככה? למה אני חושב את זה? תגיד שאתה רוצה משהו, למה אני רוצה את זה? תגיד שאתה רוצה משהו, למה אני רוצה את זה? עכשיו, אם אתה נגיד תיקח דברים שאתה רוצה אותם, ותחפור למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה, ותצליח לשכנע את עצמך לרצות משהו אחר. עכשיו אתה יכול לשכנע מישהו אחר. זה אותו חוקים. אותו חוקים שלך, אותו חוקים של מישהו אחר, אותו דבר. ובעצם... תראה, אם נגיד... אם למשל אני מדבר על החלקים של שכנוע. אם נגיד היית מומחה לשכנוע, נגיד מומחה. והיית לוקח על עצמך את המשחק הכי קשה. מה הכי קשה לשכנע בעולם? מחירות. מה הכי קשה לשכנע? לא, מה הדבר שהכי קשה לשכנע בו אנשים? לוותר על הטוב. מה הדבר שהכי קשה לשכנע בו אנשים? משהו באמונה. משהו שלא יכול להיות, שאי אפשר לחשוב עליו. משהו שאי אפשר לחשוב. מה אי אפשר לחשוב עליו? שיש ואין זה אותו דבר. מה אני מנסה לשכנע אותך? שיש ואין זה אותו דבר. עכשיו, למה אני עוד לא שכנעתי אותך בזה? למה אתה חושב שעוד לא שכנעתי אותך? למה אתה חושב שעוד לא שכנעתי אותך בזה? כי אם אני אשכנע אותך בזה, אז אני כבר לא יכול לשכנע אותך בזה. אתה מבין, לכם אישי, שאני יכול לשכנע אותך בזה, אז אני משכנע אותך בזה, אבל גם לא משכנע אותך בזה, וזה שאני יכול הרבה לשכנע אותך בזה. מה שאני בא להגיד אבל, לנסות לשכנע מישהו שאין הבדל בין יש לאין, זה כאילו אין יותר קשה מזה בעקבה. לשכנע מישהו לוותר על הטוב, זה אפשרי, אבל לשכנע אותו לוותר על הטוב, ותוך כדי שהוא מוותר על הטוב, שירצה את הטוב, נגיד, זה כבר לא יכול להיות. זה מה שאני מנסה לשכנע אותך, שתגיע לבלתי הגיוני. תמשיך מה רצית להגיד. אני לא זוכר כל מה רציתי להגיד, אבל... מה שאני רציתי להגיד זה, אם למשל אני לומד טכניקות מסוימות, אז... בו זמנית גם יכול לעזור לי להבין את עצמי. כאילו, אפשר ללכת בדרך הפוכה גם. נכון. אם אתה נגיד קורא את המאמר, נגיד שכתבת את הנושא של השכנוע, אתה תראה פשוט איפה עושים את זה לך. אתה פתאום, ודרך אגב, אתה גם עושה את זה לעצמך לפעמים. כאילו, כשאתה מדבר עם עצמך, אתה משכנע את עצמך. אתה כאילו קורא סיטואציה, ואז אתה מפרש את זה בצורה מסוימת, ואז פתאום אתה מרגיש משהו מסוים. למה? כי כשאתה פירשת את הפירוש, ואתה פירשת אותו בצורה מסוימת, שתשכנע אותך להרגיש משהו מסוים. כן. מה עוד? שאלות על הנושא? שנייה, אתה סגור לך פינה? כמעט. אני רוצה לשאול עוד... טוב, כרגע, כן. טוב, דבר אתה. לא יודע אם זה קשור באופן ישיר, אבל בכל זאת, נגיד בן אדם שיש לו כאב פיזי, נגיד. אני מבין שמבנת המבנה אמור להיות שיש לי איזו תחושה, ואני מתייחס לתחושה הזאת, אני יכול להתייחס אליה ככה או ככה, ואז אני מתייחס אליה, כשאני לא רוצה אותה, אז אני מרגיש רע ביחס... לתחושה הגופנית הזאת. כן יש תחושה גופנית מסוימת, אבל מה שאני כאילו ראיתי בעיה אצלי, שהתחושה והרצון באים בבת אחת. שאלה איך אני כאילו
איך אני מתמודד שזה שתיים? זה בעצם יש תחושה, ואז אני כאילו מחליט לרצות או לא לרצות. אצלי זה כאילו בא לי ביחד. איך אני יכול לראות את זה שזה לא דבר, זה שתי דברים כאילו. את ההפרדה בין התחושה לבין שאני לא רוצה אותה, או כן רוצה אותה. אני אתן לך את התשובה. כן. התשובה היא כזאת, מה הוא שאל? הוא אמר כזה דבר, הוא אומר, יש מצבים שאתה, נגיד כואב לך בגוף, ואז אתה מרגיש רע. למה אתה מרגיש רע? כי אתה לא רוצה שהיא חברה בגוף. אבל הוא אומר שיש מצבים שהתחושה רעה והכאב באים ביחד. כאילו, איך שכואב לך אתה כבר מרגיש רע. זה לא שיש לך זמן לחשוב, רגע, למה כואב לי, אז אני לא רוצה את זה, ואז אני מרגיש רע. לא, זה כבר ביחד, אתה כואב לך ורע, ואתה לא רוצה בזה, נכון? התשובה. התשובה היא שבדברים הקשים אתה לא יכול. אתה כאילו לא מצליח לראות, אתה לא מצליח להפריד את זה לחלקים. אז מה שאתה צריך לעשות, ללכת לדברים הקטנים, לשים לב איך ביום יום בדברים הקטנים. אני רוצה, אז אני עושה, ואז אני מצליח ואני שמח. תתחיל בדברים הקטנים. ואז אתה תשים לב שגם כשאתה בטוח שזה מחויב, זה לא, זה רק אפשרי. אתה הבנת? כן. מה הבנת? הבנתי שבדברים המחויבים הגדולים, אז זה קשה לראות את זה, שאני לא יכול לראות את זה. אבל מה שאני צריך לעשות כדי שיהיה לי אפשרות לראות את זה בדברים הגדולים, לתרגיל על דברים קטנים. לראות ביום יום איפה בתהליכים קטנים שאתה כן יכול לבודד, ושמה לשנות, ושמה לשלוט, עד כדי כך שאתה תראה בעין שגם הדברים הגדולים זה אותו דבר. אבל למה זה ככה, אם זה ככה מבחינת המבנה האמיתי, אז איך זה נהיה פרק לך, כאילו? כי אתה מאמין מאוד חזק. מאמין שמה, איפה האמין של האמונה פה? איפה המרכיב של האמונה? אתה מאמין לרצונות, מאמין להכל, אתה כבר כל כך מאמין, שאתה לא רואה כבר את הספק, אתה לא רואה שאתה מאמין, אתה כל כך מאמין שזה כבר נראה לך ככה, אפילו בלי שאתה רואה שאתה מאמין לזה. זאת אומרת שאתה מאמין שהתחושה והכאב באים בגלל... גם אפילו התחושה זה נובע מאמונה. אני מאמין שיש הבדל, מאמין שיש לי גוף, מאמין שהגוף הזה הוא אני, מאמין שיש תחושה מסוימת בגוף, מאמין שזה בתחושה. יש הרבה אמונות, אפילו לתחושה עצמה יש אמונות. גם זה שאתה מרגיש כאב זה נובע מאמונה. אבל זה שאתה מרגיש. Hmm? זה שאתה מרגיש משהו. זה גם אמונה? זה שאתה מרגיש משהו. כל דבר זה אמונה. הכל באשר לכל. זה אמונה מכיוון שאתה לא יכול להוכיח את זה. מכיוון שאני... מכיוון שאתה לא מסוגל להוכיח ב-100% שזאת האמת. נזכרת, תמשיך. אני רוצה לקחת את זה לכיוון של תעוזה. בעצם, עם כל הידע הזה, להתחיל להשתמש בו, במודע, יש איסורי מצפון. למי יש איסורי מצפון? לי. אוקיי. מה האמת שזה נכון? זה נכון? על מה יש לו איסורי מצפון? למה? הוא אומר, השאלה, הוא אומר, נגיד שהוא יודע לשכנע אנשים, ועד לפעמים יש לו איסורי מצפון להשתמש בזה באופן מודע. זה נכון? תלוי מה אתה עושה עם זה. אם אתה מנסה לעשות עם זה דברים טובים, טוב, אם אתה מנסה לעשות עם זה דברים שלך נראים רעים, יהיה לך איסורי מצפון, זאת האמת. עכשיו אתה צריך לשכנע את עצמך. אפילו אם זה לכיוון של הטובים. אפילו אם זה... אז למה יש לך איסורי מצפון? כי... כי אני עושה את הדברים שיקרו כרצוני. מה הבעיה בזה? אתה לא רוצה שזה יהיה כרצונך? לא הבנתי. שזה יהיה מתיש. לא הבנתי, מה אתה רוצה? העניין? אם אתה לוקח את מה שאני מסביר ועושה עם זה דברים טובים, אז תהיה לך בעיה, אתה עושה דברים רעים, אתה ביסורי מצפון, זה הכל. אוקיי, עוד עניין של... אם יש... למי מפריע? אם יש הפחד... שנייה, למי מפריע? הרבה פעמים יש כאלה שרואים מה שאני מלמד על שכנוע, וזה מפריע להם. הם כאילו, למה זה מפריע להם? כי יש להם מוח קרימינלי, הם עכשיו חושבים איך הם הולכים להשתמש בזה לרעה, ואז הם אומרים, למה הוא מלמד דברים רעים? אבל אם היו חושבים חשיבה נכונה,
אומרים, אה, עכשיו אני יכול לעזור להוא, אני יכול לעזור להוא, זה אומרים, אה, טוב מאוד שהוא למד. אני נותן לך חרב, אתה יכול להרוג בה או את עצמך או את המחבלים, תבחר. או לשים אותך בינך, או לשים אותה בינך לבין המחבלים, אז לא תצטרכו להרוג אף אחד, זה יכול להיות. או להרוג אותך והמחבלים, זה אפשרות. קיצור, אני אומר לך את השיטה, תעשה איתה מה שאתה רוצה. אוקיי, אם אנחנו עוד פעם נשארים בעניין של תעוזה, אוקיי. האם יש דבר כזה שכאילו תעוזת יתר בעצם יכולה כאילו להזיק? להזיק כאילו, למי? מה, איך להגיע למינון? להזיק למי? לי. יכולה להזיק לך, למה שהיא תזיק לך? למשל, אם אני נמצא במקום עבודה. אם נגיד תורה אריה ויש לך את האומץ לבוא ללחם בו. למרות שאין לו סיכוי לנצח את האריה. סיכוי יש. יש כמה אחוזים. כן, אז תעוזת יתר יכולה בעצם... לעשות אותך כלום. להזיק לי. לא, זה תעוזת יתר כשהיא לא עד הסוף. באופן יחסי. תעוזת יתר כשהיא לא עד הסוף. אם אתה בתעוזה עד הסוף, אתה אומר גם לא אכפת, אתה לא יקרה לך שום דבר. אם יש לך תעוזה עד הסוף, אז אתה יכול לשדוד, אבל יש לך תעוזה גם להיכנס אחר כך לכלא. אז אתה אומר לו, יש לי אומץ לשדוד, אין לי אומץ להיכנס לכלא. אז יכול להיות שהתעוזה הזאת תהרוס לך משהו אחר. אבל אם אתה הולך עם התעוזה עד הסוף, זאת אומרת, יש לי תעוזה לבצע ולסבול ולהניש והכל. אם יש לך תעוזה עד הסוף, אין בעיה. אבל לדוגמה, אם יש מצב, לדוגמה, בן אדם שהוא נמצא במקום עבודה, ויש איזשהו עניין מול בוס, והוא יודע שאם הוא ילחץ יותר מדי, יש סיכוי שיפטרו אותו בנושא מסוים. עכשיו, יש פה תעוזת יתר, כן? שהסיכוי הוא, כאילו, התעוזת יתר בעצם יכולה למנוע לגרום לפיתורים. לפיתורים, נכון. אם הוא יגיד לבוס שלו, אני רוצה ככה וככה כסף, אני רוצה לסדר לי את העמלות, במקום עמלות כאלה, עמלות כאלה, אז איפה אני מפטר אותו? נכון? אבל אם לא אכפת... שרגע, זאת האמת, נכון? זאת האמת. אז מה השאלה? אז זה צריך להיות במינון נכון עם ידע. זאת אומרת, אפשר לעשות את זה, אבל צריך לדעת מספיק כדי לעשות את זה. נכון, אתה צריך להגיד, אוקיי, מה מחויב לי שאני לא רוצה שיפטרו אותי? עכשיו אני צריך ללכת עד למקסימום שאני יכול, בלי לסכן את זה שיפטרו אותי. ואתה גם צריך שיהיה לך את המיומנות, שאם אתה קולט שרוצים לפטר אותך, שאתה גם יכול להפוך את זה הפוך. עכשיו אני אגיד לך עוד משהו. אז אני חושב שיש... יש משהו שהוא בטוח נכון. מה הבוס רוצה? להרגיש טוב. מה בדרך כלל הוא חושב שעשה לו טוב? שיהיה לו יותר כסף, שזה עובד. אם קודם כל היית מביא את התוצאות, אף אחד לא היה רוצה לפטר אותך. לא משנה מה היית מבקש. אבל אם אתה מבקש את הכסף לפני התוצאות... אם אתה חודש אחד מביא תוצאות סוף הדרך, אתה אומר, אתה רוצה שאני אשאר? זה מה אני רוצה. לא, אני אלך למישהו אחר. אבל אם אתה אומר לו, טוב, לפני שאני עובד אני רוצה ככה וכך, הוא אומר, מה אני אתן לו עכשיו? מי הוא בכלל? אוקיי, אז בעניין של תעוזה